דמיינו לכם את קשת עם שער נעול, רצפה מלוכלכת ומלא כדורים על הגג. למזלנו, יש לנו שלושה אנשים בעלי לב טוב, שעושים כל כך הרבה למעננו. יש לי LG, אלקטרה, מה אתה צריך? מורים, ילדים, חמודים. אז בשביל זה אנחנו כאן היום, כדי להכיר לכם את צוות המשאב. כל יום מאות תלמידים ואנשי צוות עוברים דרך השער הזה, ורק לאדם אחד יש את היכולת לפתוח אותו. מכנים אותו השומר, אבל רק מעטים באמת יודעים את השם שלו. חיים, תפתח לי את השער! ילד, אנחנו באמצע צילומים! יאללה, לא חשוב. כמו גיבור על אמיתי, חיים שומר על הזהות האמיתית שלו בסוד. חיים, איפה אתה גר? מנחני הברבור! נו, באמת, איפה אתה גר? מנחני הברבור, אני אומר לך, נו! איפה אתה גר, חיים? מנחני הברבור! חיים, איפה אתה גר? מנחני הברבור. אף אחד לא יודע איפה זה מנחני הברבור. האם לחיים יש היסטוריה בתור מוכר ברבורים? האם חיים הוא בדואי? גם שאלות אחרות יענו בתשובה מוזרה לא פחות. חיים, מה השעה? מה השעה? 7:30 מהר יום הולדת. נו חיים, ברצונות, מה השעה? 7:30 מהר יום הולדת. 7:30 מהר יום הולדת. האם זאת שפת קוד של סוכני שבק? האם חיים היה חלק משלישיית הגשש החיוור? כחלק מעבודתו בבית ספר דמוקרטי יהודי, חיים מנצל את זמנו החופשי בקריאת ספרי תורה. וכחלק מעבודתו בבית ספר דמוקרטי חברתי, חיים חבר של כל התלמידים, וחבריו הקרובים ביותר נקראים המאפיה של חיים. אותם אפשר למצוא בנקודת המפגש האהובה עליהם, הבוטקה של חיים. ילדים, מה השעה? 7:30 מהיום הולדת! לאחרונה התקבל חוק חדש בכנסת. הבוטקה של חיים צריך לצאת משטח בית הספר כדי למנוע מתלמידים להסיח את דעתו של חיים. האם החוק נועד לגרום לחיים להתרכז יותר בעבודתו? או שהחוק החדש נועד לסכל את לימוד הסוכנים הצעירים שחיים מאמן לשבת? אז חיים, כמה שנים אתה עובד בקשת? אני אגיד לך, קרוב ל5 שנים. וואה, ומה אתה הכי אוהב פה? את כל הילדים. ויש לך איזה מסר להעביר לצופים בבית? לבית? צופים. צופים בבית? שמי שההורים שלהם, הילדים שלהם, צריכים ליהנות ותחיל להיות מרוצים מהבית ספר הזה. תודה לך. חיים הוא לא סתם שומר בית ספר, הוא שומר מצחיק שאוהב ילדים ונהנה להשתעשע איתם. בקיצור, חיים הוא השומר לבית ספר דמוקרטי. אלה היו צוות המשאב. לכל אחד מהם ומהן יש יכולות שונות ואישיות שונה. אבל הם כולם באים יום יום לקשת ועובדים קשה. אז אם כל אחד מאיתנו יעשה מאמץ קטן, פשוט להגיד בוקר טוב לחיים בכניסה לשער, או קצת לעזור לרמי להרים כיסאות, או בסוף השיעור קצת לנקות את הכיתה, בשביל חיית. זה גם יקל את עבודתם, וגם יהפוך את קשת למקום טוב יותר. קאט, אוקיי, טוב, יצא טוב. רמי, הקפה שלי, תודה. חיית, תעבירי פה ויש. חיים, תיקח לנו את השער. אתה אחורה, יואי.